אוקיי, אז אני בסרטון הזה רוצה להראות נושא של להסביר מה זה ה-Isolations Level, להראות כמה וכמה דוגמאות בנושא הזה, ותוך כדי הדוגמאות אני גם אסביר קצת בצורה תיאורטית למה צריך, למה, איך ומתי. רק לפני זה, זה סרטון שהוא מעשי אבל לא תיאורטי, אבל אני רוצה קצת להגיד מה זה ה-Isolation Level ומה הפרוס ומה הקונס, מה החסרונות ומה היתרונות. ה-Isolation Level זה למעשה מאפשר לי, בואו נתאר מצב של שתי טרנזקציות שרוצות להגיע למשאב דאטה משותף, אוקיי, לעשות עליו שינוי, לשאול, לקרוא אותו, לקרוא הכוונה לסלקט, לשנות אותו הכוונה לאיזה DML כלשהו, Insert, Delete, Update, והן עושות את זה במקביל. אוקיי, לא אחת אחרי השנייה, אלא במקביל. ומה קורה במצב הזה? ה-Isolation Level בא ואומר, הוא מגדיר מה יקרה כששתי טרנזקציות ניגשות, concurrently, בו זמנית, לאותו משאב דאטה, מה אני מאפשר לעשות ומה ההשלכות גם כן. לדוגמה, במצב של הדיפולטי, מצב הרגיל שאנחנו עובדים עם SQL Server, למען האמת גם דאטאבייסים נוספים, למרות שבדאטאבייסים נוספים אני ארחיב טיפה אחר כך, זה טיפה שונה by default, אבל במצב הרגיל, בוא נגיד ב-SQL Server, זה עובד במצב של read committed, אוקיי? למען גם דאטאבייס אחרים זה read committed, זה אומר שמי שעושה select תמיד יקבל ויראה את הדאטה שהוא already committed, זאת אומרת שהטרנזקציה האחרת לא עשתה שינוי, זאת אומרת זה לא איזה in-flight transaction שעשתה שינוי בדאטה והיא עדיין לא החליטה אם או שהחליטו בשבילם כתוצאה משגיאה שיכולה לקרות חומרה או משהו אחר, אם המידע הזה הוא סופי מבחינתה או לא סופי. אז זה אומר שאני בתור טרנזקציה, אוקיי, נניח בוא נתאר עצמי שני טרנזקציות שרוצות לגשת לשנות איזה שורה מסוימת בטבלה, איזה רקורד. אז טרנזקציה א' באה ועושה update לטרנזקציה הזאת, ושינתה נגיד את אחד השדות מ-A ל-B. טרנזקציה שנייה, לפני שהטרנזקציה, זה לא concurrently חייב להיות, זה concurrent ברמת חיים של הטרנזקציה, או יותר נכון, ברמה של הסטייטמנט, אני לא רוצה כרגע יותר מדי לבלבל, כי יכול להיות טרנזקציה יכולה להכיל כמה סטייטמנים. אבל לצורך העניין הפשטות נגיד שטרנזקציה שווה סטייטמנט, שסטייטמנט אחד בטרנזקציה, ואז למעשה כשאני אעשה את העדכון הזה, תבוא השאילתה, הטרנזקציה השנייה, ותרצה לשאול, לעשות סלקט לאותו משאב. עכשיו מה היא תראה כשהיא תרצה לראות? אז כמו שאנחנו אומרים, אנחנו עובדים במצב של read committed, אנחנו נרצה רק לראות כשהטרנזקציה הראשונה שעדכנה את המידע, היא תהיה החלטית. זאת אומרת, אני לא רוצה לדעת מה המידע אם הוא לא החלטי, אם הטרנזקציה הראשונה לא החליטה, או כמו שאמרתי, החליטו בשבילה או שסיימה את עבודתה, שהמידע מבחינתה סופי. זאת אומרת שהעדכון הוא סופי, או שבסוף תתחרט, או יתחרטו בשבילה. יחליטו בשבילה ואז יעשה rollback למעשה והיא תחזור להיות A ולא B. אז הטרנזקציה השנייה למעשה אומרת אני אחכה by default, אוקיי, שזה אומר בשפה, בז'רגון המקצועי, אוקיי, שרייטר בלוק רידר. עכשיו זה תופעה שלדוגמה בדאטאבייסים כמו אורקל ו-MySQL שתומכות במה שנקרא מולטי ורז'נינג לטבלה, וזה למעשה הסנאפשוט isolation level, סנאפשוט מוד ש-SQL Server הוסיפה בשנים האחרונות, אבל אנחנו צריכים לבקש את ה-isolation level הזה ואנחנו נראה עוד מעט הדוגמה. אז זהו, אז רק רציתי להסביר עכשיו, יש כמה סוגים של ה-isolation level, יש read uncommitted, יש read committed, יש repeatable read, יש סנאפשוט, יש סריאליזבל. עכשיו אני ציינתי את זה מהנמוך לגבוה, מה זה אומר? ככל שאנחנו עולים מ-read uncommitted לכיוון סריאליזבל, אז הקונקרנסי ששתי טרנזקציות יכולות
שרצות במוד הזה של ה-isolation level, לרוץ במקביל ולעבוד במקביל ולא להיות בלוק אחד לשני, הוא יורד, הקונקרנסי יורד. לעומת זאת, המידע שאני אתחקר אותו, הוא יהיה אמין יותר. אוקיי, אז יכול להיות שחלק מהדברים שאמרתי זה קצת תיאורטי וזה, הכי טוב לראות את זה בדוגמאות. אז אנחנו נתחיל עם דוגמה. יש לי פה טבלה שנצרתי, שם קונקרנסי, מילאתי אותה. אתם רואים, קוראים לטבל קונקרנסי, יש לו שתי שדות למען הפשטות, אחד זה primary key, integer ו-identity, והשני סתם שדה טקסט, string. מילאתי אותה בצורה שהיא לא שווה, זה לצורך הסרטונים הבאים שלא נוגעים לעניין של הזה, זה דברים שקשורים לפלן, פלן קאשינג וכל הנושא של פלן. אבל הטבלה ממלאה בשוטה הזאת, בואו נראה מה המצב הטבלה כרגע, אם נריץ את הסלקט עם גור ביי לקאונט, כדי לראות כמה מכל שדה B יש לנו, אז יש לנו למעשה מ-A, AAA5AA5FFF5GGG, יש לנו A 100208, FFF 5 ו-GGG 3. עכשיו, בואו נעשה את הדבר הדפולטי, אנחנו נריץ select כוכבית from concurrency בשתי מקומות, אני כרגע ב-session ID 52, אתם רואים, ויש לי עוד session ID 53 שאיתו אני אעבוד, אוקיי? עכשיו, יש עוד סקריפט אחד שאני אעבוד איתו במהלך הסרטון הזה, ושזה מראה לי מה מצב הנעילות, מי נועל את מי, למה, איך ומתי. אז יש לי את השאילתה הזאת שלמעשה, ברגע שאני אצלח לסמן אותה, אתם רואים, הוספתי פה request session ID in, לנת מספיק 52 ו-53, אבל בואו נשאיר את זה, כי זה ה-session ID שאיתם אני עובד, צריך כמובן לשנות בהתאם. וכרגע היא ריקה, אין לי שום נעילות בטבלה. אז בואו אנחנו נעשה select מ-53 וגם select מ-52, בואו נעתיק את ה-select הזה, נעתיק אותו לפה. ונריץ את זה, וגם נריץ את זה פה, ואנחנו רואים שקיבלנו, אתם רואים executing query, אף אחד לא הפריע לשני, אמנם זה לא היה אחד ביחד ממש עם השיטור, לקח לה שתי שניות, גם לא לקח בטח שתי שניות. אנחנו רואים בקיצור שלא הפריעו אחת לשנייה. אוקיי, בואו נראה מצב הנעילות, כמובן שאין לנו נעילות כרגע. אנחנו צריכים טבלה אולי קצת יותר גדולה כדי להמחיש את זה. אבל בקיצור, שני הסלקטים התאפשרו. למה הם התאפשרו? כי כמו שאמרתי, רצים by default, by-isolation level, read committed. אפשר דרך אגב לראות את זה על ידי sys databases, מה מצב ה... לא ניכנס לזה, ב-sys databases, ב-view של sys databases, ואפשר לראות שם את מה מצב ה-isolation level. ושניהם רצו shared, reader לא חוסם reader. אין שום בעיה עם זה. עכשיו בואו נעבור למצב השני של writer, כמו שאמרתי, by default חוסמים readers. אז אנחנו פה מ-session ID 53, נתחיל טרנזקציה, ונעשה update, נשנה את כל מה שהוא FFFFF, יש לנו ב-5 כאלה, נשנה אותו ל-DDDD. ואני עושה execute. אנחנו רואים פה שהשתנו הרשומות. עכשיו בואו נלך לטבלה של הנעילות, נעשה אקסקיוט. אוקיי, לא סימנתי נכון, אני מקווה שלא פגעתי בדוגמה, כי הוא למעשה הוריץ לי את כל מה שיש בקובץ. אז איפה ננסה למצוא את הריקווסט הזה? פה DM locks.
VM tran locks. אוקיי, זה השאילתה. פשוט לא, היא לא סומנה. ואז כשעשיתי אקזיקיוט, פשוט הריץ את כל מה שבקובץ הענק הזה, שיש בו הרבה מאוד שאילתות. בואו נריץ את זה ונראה, כן, בהנחה שהוא יסמן לי את זה כמו שצריך. נו. מה יהיה? אוקיי, נסמן. אפשר לעשות את זה בצורה יותר נוחה, ככה את הסלקט ואז לסמן רק את הסלקט ולהריץ את זה. אוקיי, אז פה אנחנו רואים שיש לי פה נעילות כבר. ובואו, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים קודם כל שה-request status הוא הכל grant. בואו נראה עוד למטה, הכל grant. זאת אומרת, אין פה משהו שהוא wait כרגע. אנחנו רואים פה כל מיני request mode, רואים פה xxים ו-ixים. מה הכוונה? ixים זה intent exclusive, זאת אומרת, אני מתכוון לעשות exclusive, שימו לב שזה ברמה של או object או page, גם למטה אנחנו נראה pages, pages, intent exclusive, וה-exclusive הם על ה-keys, keys כיוון שיש לנו, זה טבלה שיש עליה primary key וגם index כתוצאה מזה. למעשה אני נועל פה ברמת האקסקלוסיב, יש לי נעילות מיידיות על הרשומות שהתקנתי, איפה שיש את ה-FFFF. האינטוט אקסקלוסיב זה נועד למטרות שלא נוכל, ברמת הפייג'ים, שלא נוכל לבוא ולשנות את הפייג', אוקיי, ולעשות נגיד, או סכמה, עדכון לסכמה. אני כאילו מודיע שאם מישהו אחר יבוא וירצה לעשות אקסקלוסיב לפייג', אוקיי, אז הוא לא יוכל לעשות את זה. הוא יוכל אולי לתחקר רשומות אחרות, קיז אחרים, אלו שלא, אין עליהם אקסקלוסיב. אוקיי, אז זה כרגע המצב. בוא נלך לשאילתה עם session ID 52. דרך אגב, בוא נראה עוד דברים. אנחנו רואים פה את ה-object ID, אתם רואים שיש פה object, אנחנו רואים שמי שנעל את כל, ביצע את כל הנעילות זה session ID 53. שזה זה שעשה את האפדייט שלי, ואנחנו רואים את ה-object ID שאנחנו יכולים לקחת, לעשות copy, אוקיי, להכניס אותו פה ל-object name, כמובן לשים לב שאנחנו בדאטאבייס הנכון, נסמן רק את השורה הזאת כמובן, execute, ופה אנחנו רואים שהטבלה היא concurrency, שזה הטבלה שלמעשה אנחנו עובדים עליה. אוקיי, עכשיו בואו נלך לסשן ID השני, 52, ואנחנו רוצים לתחקר. כמו שעשינו קודם, כשעשינו את הסלקט ולא אפדייט, היה אפשרי. עכשיו בואו נעשה את הסלקט. סלקט פשוט, נעשה אקזיקיוט. אנחנו כרגע רואים הוא מבצע אקזיקיושן, אבל שימו לב, הרשומה עדיין רצה, השאילתה אמורה לרוץ יותר מהר. שימו לב את מי אנחנו רואים. אנחנו רואים את כל מישהו איי, אוקיי, אנחנו לא רואים פה את האפים. למעשה זה מה שראינו, שהוא מאפשר לי, הוא עושה רק אקסקלוסיב לוק, רק על הקיז עצמם של ה-FFF, מאפשר לי, אם הייתי בא. שימו לב שיש לי פה, הוא למעשה גם נעול, בואו נלך לטבלה של הלוקים, נעשה שוב אקסקיוט ונחפש וייט. אנחנו רואים שיש לנו פה וייט. מי רוצה לעשות וייט? זה סשן ID 52. למה? הוא מנסה להגיש לפייג' 1.10.20, אבל מי זה 1.10.20? אנחנו רואים שיש פה אינטנט אקסקלוסיב של סשן ID שעשה את האפדייט. זאת אומרת, הגענו לפייג' שהוא נעול על ידי אינטנט אקסקלוסיב, שזה למעשה הוא אומר, הוא כדי במקום ליצור נעילות על כל הרשומות בפייג', אז הוא פשוט עושה, אומר intent exclusive ברמה העליונה, הוא אומר הפייג' הזה אני לא נותן, הוא כרגע שלי בתחום אחריותי, ואנחנו רואים פה שהוא נעול למעשה shared. אנחנו נחזור ל-52, אנחנו רואים שאקסקיוט קווירי ממש כבר דקה וחצי וזה לא ריאלי. בואו נעצור את זה.
עכשיו, אם אני אעשה פה, שימו לב, אם אני אעשה פה where, דרך אגב, זה עדיין יכול לקרות הנעילות, כי יכול להיות שיהיו פייג'ים שמשותפים לשניהם. אבל בואו נעשה where b like ggg, שזה רק, היה לנו זה שלוש רשומות, ונריץ את זה. אני מניח שיש סיכוי שהם לא עם, דווקא יכול להיות שהם, בואו נריץ את זה פשוט. ואנחנו רואים שקיבלנו את query executed successfully, היא לא ננעלה. כי כנראה שלא היה לה פייג' משותף עם אחד האלה שהיו באקסקלוסיב. לעומת, כשעשינו select להכל, אז זה יתאפשר. בואו נעשה אפילו select ל-like. FFFF. רגע, בואו נראה רק שנייה את האפדט, למי עשינו אפדט. האפדט עשינו למעשה ל-FFF, אז הוא בהכרח יהיה נעול. בואו נלך, GGG לא היה נעול, ו-AAA גם לא היה נעול, הוא הציג לנו את זה. אבל בואו נגיד, כבר ראינו לפי GGG שהוא כן אפשר. עכשיו, בואו נעשה את הרולבק. בואו נבטל את השאילתה הזאת. זאת אומרת, בואו נחזור לפה ונעשה שוב פעם את הסלקט. סלקט מכולם, לא where, בלי where. שזה ננעל לנו כמו שאנחנו צריכים, הציג לנו את ה-A'ים ואת הזה, אבל ננעל. אנחנו רואים AAA, אבל FFים לא נראה שם. אם נחזור פה שוב לטבלה הזאת של הנעילות, בואו נחפש את ה-weight שוב, נראה אותו. אנחנו רואים שוב את אותו weight שראינו כמו קודם. ואם נחזור לפה ונעשה rollback, אז עכשיו השאילתה הזאת אמורה להתבצע. אנחנו רואים, הנה הסתיימה, ממש אחרי שעשיתי את ה-wait. כן, אנחנו רואים, שימו לב אבל מה אנחנו רואים פה. אנחנו רואים למעשה את ה-FFFים, למעשה כי השאילתה הזאת אמרה, אני עושה rollback, כרגע אני מבטלת את השינוי שעשיתי לרשומות שהיו FFF ל-DDD, ומחזירה את המצב להיות FFF. למעשה זה התופעה שראינו, שאנחנו ב-read committed, זאת אומרת שאני לא קורא משהו שהטרנזקציה השנייה שעשתה את האפדט עוד לא החליטה לגביו מה הסיומת, האם לאשר את האפדט או לא. אוקיי, אנחנו נמשיך בסרטון הבא.